אני לנה מיינרד, ואני בטוחה ב-100% שאין מצב שמישהו מכם היה רוצה שיהיו לו הורים גרועים. כל אחד מאיתנו רוצה שהאימא וגם האבא שלנו יאהבו אותנו. וזה לא רק אצל בני אדם, גם אצל בעלי חיים. ולהיות פינגווין שהחליט להתרבות זה גם לא קל. נתחיל מזה שהם חיים בקור מטורף. טמפרטורות של מינוס 83 מעלות זה כאילו יום רגיל בשבילם. אבל תוסיפו לטמפרטורה כזאת גם רוח חזקה. וכשאני אומרת חזקה, אני מתכוונת לחזקה בצורה נוראית. 144 קילומטר לשעה. שזה מספיק כדי להעיף מסעית או להוציא עצים מהאדמה. אז כמו שאתם מבינים, בתנאים כאלה די קשה להתקיים, במיוחד אם אתה צמח. לכן אין שם צמחים, וזה אומר שפינגווינים לא יכולים לבנות קנים, כדי שם להטיל ביצה, לחמם אותה ולחכות עד שאפרוח הקטן נולד. לכן פינגווינים היו צריכים למצוא איזושהי שיטה אחרת, והם מצאו. לאבא פינגווין יש כיס בין הרגליים שלו, ושם הוא שומר על הביצה אחרי שהאימא פינגווינית מטילה אותה. ולמה אבא עושה את זה? למה לא אימא? מה, הקילו איתי לביצה וזהו? הלכה לבלות לעשות כיף? אז לצערה הרב, לא. היא לא הלכה לבלות, אבל היא כן עוזבת את האבא. אבל לא בקטע שהם נפרדים. לא, היא פשוט משאירה אותו על היבשה עם הביצה כדי שהוא ישמור עליה. והאימא הולכת לאוקיינוס לחודשיים. כן, חודשיים היא לא חוזרת הביתה. אז מה היא עושה במשך כל התקופה הזו? היא אוכלת דגים. היא פשוט טורפת אותם. היא ממלאה את הקיבה שלה עד הסוף. ואתם בטח שואלים למה היא עושה את זה? איך זה עוזר לה לשמור על הפינגווין הקטן? אז זה כן עוזר. כי היא אוכלת את הדגים האלו לא בשביל עצמה. היא מאכלת את הדגים האלו בקיבה שלה, כדי שאחר כך היא תוכל להאכיל בזה את האפרוח שלה. אז אחרי חודשיים ואחרי שהיא אכלה מספיק, היא חוזרת הביתה. היא מוצאת את הבן זוג שלה. ושם הוא כבר מחכה לה לא עם הביצה, אלא עם האפרוח. והם נורא שמחים לראות אותה, כי האמא סוף סוף הביאה אוכל. כי כולם רעבים כאן, חודשיים לא אכלו. אז כמו שאמרתי, בקיבה של האמא יש דג מעוקל, ובזה היא מתחילה להאכיל את האפרוח. כן, אפשר להגיד שהיא מאכילה אותו בקי, אבל מבחינתו זה סבב לגמרי. די טעים וגם לא צריך לאכל שום דבר. אבל אם חשבתם שעכשיו האמא ואבא והאפרוח שלהם מתחילים בחיים נורמליים, כלומר סוף סוף ביחד, אפשר להתחבק, לספר על איך עברו החודשיים האלו, אז לא. עכשיו הם צריכים להשיג אוכל לכל המשפחה. גם לעצמם, גם לבן זוג שלהם, וגם לאפרוח הקטן. לכן הם עושים משמרות. הם הולכים לאוקיינוס, לדייג ממושך, מוצאים שם מלא דגים, ממלאים בדגים האלו את הקיבה שלהם וחוזרים הביתה. וכשאבא חוזר, האמא הולכת לאוקיינוס, כשהאמא חוזרת, האבא יוצא למשמרת שלו. והשיגעון הזה נמשך במשך 150 ימים, פחות או יותר. ואחרי התקופה הזאת, הפינגווינים הקטנים סוף סוף מוכנים לצאת לדייג הראשון שלהם, ולהתחיל בחיים העצמאיים. ושימו לייק לסרטון אם האמא שלכם אוהבת אתכם. והחמוד הזה נקרא אדמון מצויר. סליחה, אדמונית מצוירת. ותאמינו לי, 100% הייתם רוצים שהיא תהיה האמא שלכם. אוקיי, אולי הגזמתי קצת, אבל היא גם אחת האמהות הכי טובות בעולם. כן, ממש, אבל ממש אוהבות ודואגות לילדים שלהם. למשל, האדמונים הקטנים הם בררנים בצורה מוגזמת. הם אוכלים אך ורק פירות מהצמח שנקרא שופיה ג'זמינודורה, וחוץ מזה הם לא אוכלים שום דבר. אמרתי לכם, בררנים. ויותר מזה, אם זה לא מספיק אדום ועסיסי, אז זהו. הם לא הולכים לטרוף אותם. הם יגידו, אמא, את יכולה להשאיר את זה לעצמך. ובשבילי בבקשה, תביאי רק תותים הכי מתוקים. אז האמא המסכנה צריכה להפוך את כל היער מרגליים על הראש כדי להביא להם את הפירות שהם כן הולכים לאכול. וכמו שאתם מבינים, ביער גרה לא רק משפחה אחת כזאת. כלומר, האמא אדמונית מצוירת והילדים שלה. יש עוד מלא כאלה. וכל אחת מהאימהות האלו מחפשת תותים לילדים שלה. ואתם יודעים מה הכי מבאס? שלילדים המציקים האלו אין הרבה סבלנות. כן, אם הם מרגישים שהאימא לא מביאה מספיק אוכל, או לא עושה את זה מספיק מהר, אז הם עוזבים אותה. כן, הם עוזבים את הבית, ועוברים לגור עם אימא אחרת. ורק תחשבו איזו דרמה זאת. לזאתי עכשיו אין ילדים בכלל, וזאתי צריכה להזיע פי שתיים יותר, כדי להביא יותר תותים, כי עכשיו יש לה פי שתיים יותר ילדים. ואמרתי שהכי מבאס זה שילדים רעבים עוזבים את האימא שלהם, אז לא זה הכי מבאס. הכי עצוב שהאימהות שלהם משקיעות את כל האנרגיות ואת כל הזמן שלהן בחיפוש אוכל. ולעיתים קרובות הן פשוט מתות. ואם חשבתם שהילדים המעצבנים האלה הולכים לפקוד בגלל שהאימא שלהן נפטרה, אז לא.
הם לא הולכים לבכות, הם הולכים לאכול אותה. כן, כאילו, כי סתם חבל. אמא היא גם אכילה, אז למה לוותר עליה? טעים מזביע, אז תודה רבה לך, אמא. עשית לנו אחלה ארוחה. כן, ארוחה חד פעמית, אבל היה די טוב. קיצור, אתם רואים איך זה לפעמים קורה? כשלאימא מושלמת יש ילדים פשוט גועל נפש. כן, סיפור עצוב, אבל אין מה לעשות, ככה זה בטבע. ואם אתם עוד לא רשומים לערוץ, תירשמו, וגם תפעילו את הפעמון כדי אף פעם לא לפספס סרטונים חדשים. וידעתם שאחת האימהות הכי טובות בעולם, זאת אימא של פיל. אתם לא מבינים מה היא מוכנה לעשות בשביל הגור שלה. אבל כדי שיהיה לגור, כמובן, היא קודם כל צריכה להיכנס להיריון, ורק תחשבו שההיריון שלה נמשך במשך 94 שבועות. זה כמעט פי 2 יותר מהאורך של הריון של בני אדם. ובסוף נולד לה הגור ששוקל, אתם מוכנים? 113 קילו! 113 קילו! היא הייתה צריכה להסתובב במשקל כזה בבטן, וזה נשמע לי פשוט פסיכי. כמובן, יש גורים ששוקלים פחות, ויש כאלה ששוקלים אפילו יותר, אבל יו, זה בכל זאת שווה למשקל של 33 תינוקות של בני אדם. וכדי שלאימהות יהיה יותר קל, הן תומכות אחת בשנייה. כן, הן מגדלות את הילדים שלהן בעדר, שם הן עוזרות אחת לשנייה, למשל להאכיל את הגורים, וגם להגן עליהם. למשל, ידעתם שפילונים אוכלים סביב 9.5 ליטר של חלב ביום. כמות מטורפת. כן, גם פילה היא לא קטנה, אבל זה בכל זאת נשמע לי כמו כמות ענקית. וגורים גם עולים במשקל די מהר. הם עולים 13 קילו בשבוע אחד. חוץ מזה, לאימהות של פילים ממש חשוב איך מרגישים הגורים שלהן. לכן, אם הוא לא מרגיש טוב, אם יש לו איזושהי דלקת, אז היא מתחילה לאכול עלים מסיכים שיש בהם חומרים נגד דלקת. והחלב של האימא הופך לתרופה. הוא גם מסביע. וגם עוזר לגור להרגיש יותר טוב. אבל חלב טעים, מזביע ומרפא דלקות, זה לא מספיק לפילון כדי לשרוד בסוואנה. זה מקום די מסוכן, במיוחד אם אתה רק נולדת. ואם אתה פיל, אבל תכלס גם לבני אדם זה מאוד מסוכן. קיצור, לא משנה. אם אתם גור של פיל שנולד לא מזמן, יש לא מעט טורפים שרוצים להרוג אתכם ולאכול. כי יש לכם בשר עדין, טעים, אריות, נומרים. כולם חושבים שפיל קטן זה אחד הדברים הכי טעימים שיש. וזוכרים שאמרתי שפילות עוזרות אחת לשנייה להגן על הגורים שלהן. אז אם איזה אריה למשל החליט להתקרב אליהם ולהפוך אחד הגורים שלהן לארוחה ממש טעימה, אז הן הופכות את עצמן לסוג של מגן, עומדות במעגל, בתוך המעגל יושבים הגורים שלהן, והכי חשוב שהן לא סתם עומדות ומחכות עד שהאריה הזה יעזוב. ברור שלא, כי מה יש לעזוב? מה הוא כאילו סתם הגיע לשם? לא, הוא רוצה את הגור, אז אסור לתת לו אותה. ואיך הפילות לא נותנות לו להרוג את הגורים שלהן? פשוט וקל, הן תוקפות את הטורפים האלו כמו משוגעות. תקיפה מוגזמת, והם בורחים מהן כמו ילדות קטנות. אוקיי, לפעמים כמובן מה שיכול ללכת לא לפי התכנון, ונגיד אריה הצליח לתפוס פילון. אז כשהאימא רואה את זה, היא פשוט משתגעת. זהו, ברגע הזה היא מרגישה שאין לה גבולות, והיא מגנה על הגור בשיא היכולות שלה. למשל, הסרטון הזה צולם בשנת 2021. וכמו שאתם רואים, כאן היא הפכה תנין לסמרטוט. והוא אפילו לא תקף אף אחד מהגורים. הוא פשוט התקרב לעדר פילים. אוקיי, כמובן, כמו שאתם מבינים, הוא לא סתם בא כדי להסתכל עליהם, כדי לראות מה קורה. ברור שאם הייתה לו הזדמנות, הוא לא היה מוותר על מנה טריה מגור קטן. אבל לא הייתה לו הזדמנות כזאת. קיצור, עם אמהות כאלו, הפילים הקטנים תמיד יכולים להרגיש הכי בטוח שיש. כי הם יודעים שהאימא שלהם תמיד תגן עליהם, וגם תיתן להם מלא חלב טעים ובריא. והדג הזה נקרא ציקליד אפריקאי. ונכון שבסרטון הזה זה נראה כאילו הדג הזה אוכל את הדגיגים שלו, אבל כל הקטע שהוא לא אוכל אותם, הוא מגן עליהם. אז אם האימא שלהם מרגישה סכנה, היא פותחת פה וכביכול אומרת לדגיגים להיכנס אל תוך הפה שלה, כדי ששם הם יוכלו להתחבא. ויש לא מעט דגים טורפים שחושבים שהילדים שלהם נורא טעימים וכדאי לתפוס אותם ולאכול. וכשהדגיגים הקטנטנים האלו נמצאים בתוך הפה של האימא שלהם, אף אחד לא יכול לגרום להם שום נזק. ואתם בטח שואלים איך הם בכלל יודעים שצריך להיכנס לפה שלה. אז הכל מתחיל מהילדות שלהם, או יותר נכון מהתקופה שהם עוד לא נולדו. אז אחרי שהאימא שלהם מטילה ביצים, היא שמה אותם בפה ולא פותחת אותו במשך 36 ימים. כי אם היא תפתח את הפה, יפלו לה משם ביצים, והיא לא תוכל להגן עליהם. לכן רק תדמיינו, יותר מחודש היא לא אוכלת שום דבר. ואחד האויבים הגדולים של ציקלידים אפריקאים
זה סינדונטיסים, הדגים האלה. כשסינדונטיס פוגש את ציקלידה, הוא לפי הריח יכול להרגיש שיש לה ביצים בפה. והוא תוקף אותה כדי שהיא תפתח את הפה, כי הביצים של ציקלידים זה בעצם אוכל נפלא לסינדונטיס. אבל אם הוא לא הצליח לשכנע אותה לפתוח את הפה, הוא עוזב אותה, ולא תאמינו מה עוד הוא עושה. הוא מטיל את הביצים שלו, ומשאיר אותם ממש מול העיניים של הציקלידה. והיא, כאימא הכי טובה והכי דואגת, מחליטה להגן גם על הביצים שלו. אז היא שמה גם אותם בפה. וזה הדבר הכי עצוב שרק יכול לקרות. כי סינודונטיסים נולדים יותר מהר מהדגיגים של ציקלידות. אז כשהם יוצאים מהביצים, הם מיד מתחילים לטרוף את הביצים של הציקלידה. כן, הם פשוט אוכלים את האחים ואת האחיות שלהם. כן, זה אחים חורקים, אבל מה זה משנה? ומה נראה לכם? האם הציקלידה הזאת מוותרת על הרוצחים האלו? לא, היא ממשיכה לטפל בהם. היא ממשיכה לדאוג להם, כאילו זה אשכרה הילדים שלה. ולא אכפת לה שהם הרגו את הדגיגים שלה. אוקיי, אוקיי, יש מצב שכן אכפת לה. פשוט אף אחד לא יודע על זה. כי היא לא מספרת, היא דאג, היא לא ממש יודעת לדבר. אבל רק תדמיינו עד כמה זה עצוב שהיא ממשיכה לדאוג לילד של האויב שלה ומקבלת אותו כאילו זה הילד שלה. והוא לא חושב שזאת האמא שלו וכדאי לו לאהוב אותה. הוא מחכה עד שהיא שוב פעם תטיל ביצים כדי שוב פעם לטרוף אותם. והמעגל הקטלני הזה ממשיך. ואני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, ותכתיבו למטה מה נראה לכם. מי מכל אמהות שסיפרתי לכם עליהן עכשיו, הכי טובה. מי הכי דואגת לילדים שלה. וגם תצפו בסרטונים האלו, תירשמו לערוץ מי שעוד לא רשום, וניפגש איתכם בסרטון הבא. ביי ביי.